איזה יופי, אלימלך, כל הכבוד. עבודה מקצועית, מקסים, איזה כיף. באמת באמת יפה. כל הגימורים, עבודה נהדרת. כל הכבוד לך ולצוות המקסים שלך. באמת, כל נקודה ונקודה מושקע במחשבה. ממש, כל גימור וכל נקודה. רק להגיד תודה רבה רבה מכל הלב על העבודה היפיפיה שעשית פה בכל החדרים. איזה יופי, איזה יופי. מקסים, מקסים. יפה מאוד. יפה מאוד. אלימלך ולכל הצוות, תודה רבה רבה על העבודה היפהפייה. אני מודה לכם מקרב לב. שיהיה לכם רק טוב. תודה רבה.